היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון אנבוקסינג כאן בערוץ שלי. הפעם זה הולך להיות משהו קצת שונה, במקום אנבוקסינג אני אעשה אנפקג'ינג. אתם מיד תראו למה. יש לי פה שני ארגזים, שתי קופסאות פשוט. קודם כמובן נתחיל מהעליונה, בגלל שהיא הולך להיות הפוקוס של הסרטון הזה. פשוט נפתח את זה. אם צפיתם באחד מהסרטונים הקודמים שלי, ספציפית זה שבו אני הזמנתי סקיילנדרס של סופר צ'ארג'רס ממוכר אחד, אתם תראו שאני הזמנתי עוד מאותו הבן אדם, כמובן שעוד לא עברתי עליהם, עוד לא ראיתי מה נשלח, תכף נראה. אני כבר רואה שיש פה סקיילנדר אחד שאני אפילו לא חשבתי להזמין. אוקיי, יש פה כמה דברים נוספים שאני לא זוכר שהזמנתי. זה משונה. יודעים מה, לפני שנקפוץ לזה, אני בעצם אראה מה יש בקופסה השנייה, קודם כל. רק בשביל שאני אוכל להזיז את זה מפה, שיהיה לי יותר קל. כמו שאתם רואים, זאת קופסה די עצומה. אני מאוד אוהב לקנות באי-ביי. זה הפך להיות אחד מהאתרים האהובים עליי, זה די מפתיע. ספציפית בגלל האופציה של האוקשן, כי כבר פעם שנייה נראה לי, שהצלחתי לזכות דרך אוקשן במוצרים זולים יותר מהמחיר המבוקש. במזל ממש. מקווה שהכל בסדר עם התוכן של החבילה, למה זה נראה קצת מרוסק מקודם ובחוץ. אוקיי, אז ככה, זה הגיע במין שקית מוזרה כזאת של באטלפילד. אוקיי, את זה אני אעיף. וואו, אוקיי, יש פה מלא דברים. דיסק של טראפטים בחוץ משום מה. דברים פשוט יצאו מהקופסה. אוקיי, זה מה שהזמנתי. סקיילנדר טראפטים, דארק אדישן. את זה אני הולך לשמור לסרטון הבא. וואו, קופסה ממש נשברה. נראה עם המצב של כל הפריטים שבתוך החבילה הזאת פנים. זה גם אני אשים שם. נראה לי שאת מה שיש פה אני אראה לכם עכשיו, כי זה יותר בונוסים שהמוכר זרק לתוך החבילה בתור מתנה כזאת. ואתה נכון, זה החלק מהאוקשן. זה מאוד מגניב. מה שאני אעשה, אני אקח את הפורטל לכאן ואראה אם הם נכנסים לתוך המשחק. אוקיי, אני אוציא אותם בשיא הזהירות. וואו, נראה לי הבן אדם הוסיף יותר ממה שהיה רשום אפילו, יותר ממה שהופיע בתמונה. עוד משהו? ועוד מלכודת אחת קטנה. וכן, זה הגיע בשקית של באטלפילד 4. מאוד נחמד. כנראה כל המלכודות היו בשקית הזאת, אבל פשוט התפזרו להם. אוקיי, אז ככה. זה הגיע עם, אם אני זוכר נכון, אמורים להיות פה איזה 7 או 8 מלכודות. נראה לי שזה... אוקיי, אז זה הגיע עם המלכודות האלה שפה. מלכודת רוח, מלכודת אש, זה הסקריצ'ר אני חושב קוראים לזה, מלכודת לייף, מלכודת אדמה, שהיא זהה מאוד למלכודת האוויר. זה ייצור די מגניב. ומלכודת קסם, שהיא גם דומה מאוד לשתי המלכודות האחרות. מלכודת של טק, יפה מאוד, כף יד. ומלכודת של אנדד. אלה המלכודות. עכשיו, מבחינת הדמויות, אני זוכר שהיו באריזה משהו כמו...
כאילו בדף עם המידע והכל, היו 5 טראפ מאסטרס, זה מה שקיבלנו פה, ועוד 3 דמויות בונוס שהן קצת לא קשורות. יש פה את סטלת אלף, שזה מאוד מגניב לקבל עוד פעם את סטלת אלף. מולטן הוט דוג, או שזה הוט דוג הרגיל, אני לא בטוח. מיד אני אבדוק. אני בטוח שזה הוט דוג הרגיל, אבל אם זה הווריאנט זה גם יכול... מולטן הוט דוג, אוקיי, אז כן, זה הווריאנט, סופר קול. אני אזיז אותו. עכשיו נעבור על סטלת אלף, אם הפיגר תקין או לא, והוא תקין. סיריס 2 סטלת אלף, מגניב. שכחתי איך קוראים לו, נראה לי משהו פיסט, רוק פיסט. שמעתי מהרבה אנשים, פיסט באמפ, שמעתי מהרבה אנשים שאומרים שהוא פשוט סוג של כאוס, כאילו הוא היה אמור לייצג את כאוס כסקיילנדר לפני שהם הכניסו אותו למשחק בתור סקיילנדר. עכשיו יש פה את גסטו, שמה שמגניב בזה ש... טיפה שבור פה, אבל אוקיי. מה שמגניב בנגע לגסטו זה שהוא היה אקסקלוסיב, או לפחות הדרך הכי קלה להשיג אותו הייתה דרך ה... 3DS פאק. עכשיו, האם הוא עובד? עובד, גסטו. וכן, הבומרנג שלו טיפה שבור. עכשיו, יש פה עוד אחד מהקאנון זה אלה, כמו מה שקיבלתי עם הבטל פאק. עכשיו, יש לי פה את הקודם, נראה שזה הגולדן קאנון. זה מגניב. נראה משהו, אני אסרוק את זה. לא, אוקיי, אני אסרוק את זה כבר אחר כך. פה יש את קריפט קינג, שהוא בין הטראפ מאסטרס שאני הכי חיכיתי להם. הוא נראה ממש כמו ג'יינט פשוט, הוא ממש באותו גודל כמו ג'יינט. זה אם הוא עובד? יש, עובד. קריפט קינג, טראפ מאסטר. מגניב מאוד. נראה לי קוראים לו לובסטר. היו... יש עוד גרסה של לובסטר שנקראת... מרי לובסטר או משהו כזה. בעיקרון יש לו וריאנט שזה לקריסמס. אני בסוף הלכתי על האחד הזה, כאילו הייתי יכול לקנות את הווריאנט שלו דרך המוכר השני, שאני תכף אראה לכם את כל מה שהזקתי ממנו, אבל הווריאנט הזה גם נראה עדיין ממש מגניב. הפיגרס של טראפטים הם הרבה יותר מגניבים שחשבתי. פה יש את בושוואק, שאני גם אותה מאוד רציתי, ואני שמח שהזקתי או אותו, אני לא יודע אם זה זכר או נקבה, שמשום מה אני די בטוח שזאת נקבה, אבל העיצוב מאוד מגניב. כאילו, הנשקים שלהם אמורים להיות סופר ענקים ושקופים כאלה, שזה באמת מגניב מאוד. ופה יש את וואלופ, אם אני לא טועה, קוראים לו וואלופ. ממה שאני יודע, זה קצת נדיר למצוא אותו, לפחות במחיר נורמלי. אבל אני מאוד שמח שהשגתי אותו, כי וואלופ, הוא נראה מאוד מאוד מגניב. וכל דמות שמשתמשת בשתי פטישים פשוט, כדי להילחם, היא דמות מגניבה מבחינתי. וזהו, זה מה שקיבלתי מבחינת הדמויות. כמובן שיש פה שקית מלאה בקלפים ובמדבקות השונות. אוקיי, הצלחתי להוציא. מחליק טיפה למטה. וואו, זה יהיה גם עם קארד, כאילו סליבס כאלה מגניבים. יפה. ופוסטרים אני חושב. מה זה? אוקיי. עכשיו, יש לי פה מלא מלא קלפים. נראה לי שאני אעשה סרטון בנפרד על הקלפים האלה, מאחר ויש פה כל כך הרבה ואני לא רוצה לבזבז לכם את הזמן. שים את זה בצד. שוב, זה פשוט מגניב מאוד כל הדברים האלה שיש בבנדל הזה. כאילו, לא בנדל, אלא באוקשן הזה. אני שילמתי על המוכר הספציפי, שילמתי למוכר הספציפי הזה משהו כמו 240 אני חושב, בגלל המשלוח כמובן. המחיר של האוקשן עצמו, כאילו מה שאני שילמתי על המוצר, יצא 140. אוקיי, יש פה פוסטר של סוואפ פורס. אוקיי, בסדר, יש פה
חוברת הפעלה של אחד המשחקים, חוברת הפעלה של סוואפ פורס, ועוד פוסטר של ג'יינטס. אוקיי, נראה לי הבן אדם פשוט נפטר מכל האוסף סקיילנדרס של הבן שלו או משהו. או בת, אני לא אומר שלא נותן שחקות סקיילנדרס. ופה יש מלא מדבקות. אוקיי, גם אותם נראה לי אני פשוט אראה לכם בסרטון נפרד עם הקלפים, אם יהיה לי כוח לעשות משהו כזה. אוקיי, זה הדמות שקיבלתי מהחבילה הראשונה. עכשיו לחבילה השנייה. אופה, אוקיי. מלא פצפצים. יפה. אוקיי, משום מה קיבלתי עוד... אני לא הזמנתי אחד כזה נוסף. שכחתי את השם שלו. אוקיי, זה מבאס, אני כבר קניתי את האקספנשן פאק הזה ממוכר אחר. אבל שיהיה. אוקיי, עכשיו נגיע לדמות שבאמת אני הזמנתי. אייברול. הזמנתי את אייברול. הזמנתי את... הוט... שכחתי את השם המלא שלו, הוט משהו, אני חושב. טאפלק. טראפמאסטר טאפלק. זה בונוס שקיבלתי, אני לא קניתי עוד אחד כזה. מספיק לי כבר אחד. יש לנו פה את... באונסר. באונסר שנראה ממש מגניב. אבל משום מה הוא מתנדנד קצת על הסטנד. אני חייב לבדוק אם הוא עדיין תקין. אלה דמויות של ג'יינטס דרך אגב. עכשיו יש פה את קראשר. הוא נראה מאוד מאוד מגניב. אני בדרך כלל לא כל כך אוהב לקנות קור, אבל ה... לאב פורשן פיזי פרנזי פופ פיז הזה נראה ממש מגניב, אז הייתי חייב להשיג אותו. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לחלק העיקרי של החבילה הזאת. נייטמר. היא הדמות דארק הראשונה ביותר שאי פעם יצאה. ונייט לייט. הוא הדמות לייט הראשון ביותר שיצא. יש לי פה עוד דמות אחת. יש לי כאן את טראפ שדו, שאני מאוד מאוד רציתי כבר מלא זמן. הוא מהסוואפ פורס. כמו שאתם רואים, החבילה הזאת הפעם היא יותר all over the place. בניגוד לחבילה הקודמת, שהזמנתי רק סופר צ'ארג'רס. והמוכר הוסיף גם שלושה מדבקות של סופר מריו. אני מניח שהוא מאוד אוהב מדבקות. עכשיו, אני די בטוח שחסר לי פה מישהו. יש לי פה את קראשר, אייברול, מה שהשם שלו לא יהיה ששכחתי, באונצר, יש לי פה ארבע. לא, בעצם אלה ארבעה שהזמנתי, אני זוכר שהזמנתי רק אותם, כי כבר יש לי את טרי רקס, ויש לי את סוורם. שש, חסר לי את טאמבק. ואת נינג'יני. אבל תאמבק ונינג'יני הם לא היו אותו במלאי, אז זה מה שיצא. עכשיו ניתן מבט נוסף לעיקר של הסרטון הזה, הדמויות של הטראפטים. אני הוצאתי גם את הפוד פייט ו... שכחתי את השם שלו, המקורים שכבר היו לי. הנה, יש פה את הטרי רקס, שהוא קצת, וואו, החלקים שלו משוחררים טיפה. זה מוזר. האם הוא עובד? אוקיי, עובד. אני אזיז אותו, כנראה אשים אותו באחת הקופסאות או משהו. שכחתי את השם שלו, מיד נראה. טראפ מאסטר, מה שמו? סנאפשוט. אוקיי, גם הוא עובד. אוקיי,
טראפ שדו, למרות שהוא מהסוואפ פורס. טראפ שדו, סוואפ פורס סקיילנדר. הוא נראה מאוד מאוד מגניב. החלקים שלו נראים יציבים, שזה טוב מאוד. האקספנשן פאק הזה לא כל כך הולך לעזור לי ברגע זה, אבל אני אנסה לסרוק אותו על כל מקרה. מג'יק אייטם. פיירט סיז. אוקיי, זה הכל. ועכשיו יש לי את... זה אם זה... אוקיי, האחד הזה לא עובד. וואו, אוקיי, מבאס. זה עובד. אני יודע בוודאות כי כבר בדקתי אותו כמה פעמים. אבל האחד המוזהב לא תקין, פשוט. הוא אפילו לא נדלק. וואו. בסה. אוקיי. פיזי פרנזי פופ פיז. עובד מעולה. הוא די ענק. והנה, חזר לעצמו. אוקיי, הוא די שונה. הוא די שונה מה... איך אני אסביר את זה? הגרסה שלו במשחקים האחרים אני מניח, או לפחות בסופר צ'ארג'רס, כי יש לו איזה מיטר או משהו כזה שצריך לטען, אבל הוא די נראה סופר מגניב. עכשיו, באונסר. חלק הזה מעצבן קצת. מה? הוא אפילו לא עובד. וזה דווקא אחד שאני שילמתי עליו. וואו, אוקיי. אני אצטרך אחר כך לכתוב משהו בנוגע לזה. הוט-הד. הוט-הד עובד. באונסר לא עובד. קראשר. האור שלו ממש חלש. כאילו, עוד שנייה גם הוא שובק לי פה חיים. אני כנראה אצטרך גם בנוגע לזה לכתוב משהו. למוכר? אייברול. התאורה שלו עובדת יחסית כמו שצריך. רק העין שלו צריכה לדלק? אין לו עוד משהו שנדלק? אוקיי. זה הסנאפשוט והפוד פייט שלי. בצד. טאפלק. טאפלק עובדת. יפה מאוד. נייטמר. אוקיי, מה שמגניב בנוגע ל-Light and Dark Characters, האלמנטים האלה נעולים לגמרי במשחק, עד שבעצם סורקים לפחות אחד מהם, מאחד מהשניים האלה. והנה. Night Light. ונייטמר. מי עוד היה לי פה? טראפ שדו עובד, בדקנו אותו. הקאנון המוזהב לא. היה לי פה עוד מישהו? כמעט שכחתי לגמרי, את המלכדות אני צריך לבדוק. אני מאוד מקווה שהמלכדות תקינים כמו שצריך. אוקיי. זה קרה. שכחתי לגמרי שהרמקול שם מופעל. טוב, אז זה עובד. הטראפ של האוויר אין בו שום דבר בינתיים. הטראפ של ה-Undead. יש בו מישהו? מיד נשמע אותו. וולפגנג, אוקיי, זה נחמד. יפה. יש פה את הטראפ של האדמה. מה? אוקיי. אז נראה לי מה שאני אעשה זה אני פשוט אשים אותם בוולט או משהו כזה. על כל מקרה. אני לא נראה לי שאני אשתמש בהם אבל עדיין. עכשיו הטראפ של הלייף. שיפריק.
אני לא צריך עוד שיפ קריפ. אוקיי. אני יכול להחזיר אותו לפה. עכשיו, המאג'יק טראפ גם היה בלי שימוש. יפה. והטק בתוך זה בטח קרן קייס או משהו. אני ניחשתי די טוב, אה? אוקיי, הנה ככה מחליפים ביניהם. משהו די מגניב בגרסה של הווי יו לרוב המשחקים של סקיילנדר זה שתמיד על המסך יש איזה משהו מגניב שאפשר לעשות. כאילו, באמת הם עושים דברים סופר מגניבים עם המסך של השלט של הווי יו. עכשיו, אני מניח ש... ברגע שאני אסיים עם הסרטון הזה, אני פשוט אתחיל לעבוד על האנבוקסינג של הדארק אדישן של טראפטים. ואבדוק מה עוד חסר לי פה, כי אני די בטוח שעוד משהו היה אמור להגיע עם כל זה, לא בטוח בדיוק מה. ואני אפנה בנוגע לבאונצר של העובד ששילמתי עליו. אז כן, אני מקווה שנהנתם לצפות, ונתראה בסרטון הבא. אוקיי, וחזרתי. אני יודע שאמרתי שאני מסיים את הסרטון והכל, אבל אני מעדיף כבר עכשיו לסיים עם כל הקלפים האלה, והמדבקות שהגיעו עם הקנייה שלי מ-eBay, במקום לעשות סרטון נוסף, כי זה פשוט, לא יודע, שמע סתם משנה לעשות סרטון שלם רק על הקלפים האלה. אז אני אלס לכם את האוזן עוד קצת. אז ככה, אני קונה די הרבה ב-eBay, Skylanders בעיקר, והרבה מוכרים פשוט מאבדים את הקלפים או משהו כזה, אז האוקשן הזה דווקא ממש עזר לי, כי עכשיו אני יכול להשיג את כל הקלפים שדי לא היו לי בגלל כל האוקשנס הקודמים, או כל הקניות הקודמות שעשיתי. עכשיו, חלק מהקלפים שהמוכר פשוט מכר לי, הגיעו עם סליבס, חלק לא, ונתחיל מזה שיש פה שני קלפים של דרובוט וטריגר האפי מספיירוס אדוונצ'ר, ופה יש קלף מאוד מאוד עצוב של מולטן הוט דוג מג'יינטס. יש פה הקס, אני משער לעצמי שהם מג'יינטס, מספיירוס אדוונצ'רס, יפה. איגנייטור, ספיירוס אדוונצ'רס, מג'יק אייטמס, זאפ, טוב, כנראה זה גם ספיירוס אדוונצ'רס, כי אני לא זוכר שיש זאפ במשחק השני. וודוד, גם ספיירוס אדוונצ'רס, הרוב בעיקר זה ספיירוס אדוונצ'רס דרך אגב. מג'יק אייטם, גילגרנד זה בוודאות ספיירוס אדוונצ'רס, ככה הוא נראה במשחק הראשון. גם גוסט רוסטר, שדרך אגב אמור להגיע לי גם בדואר, עוד מג'יק אייטם. זה נראה לי גם סינדר, זאת סיריז 1 סינדר, אני די בטוח. אוקיי, הוא בוודאות סיריז 1. מג'יק אייטם, וורנדו, גם סיריז ראשון. כן, ספיירוס אדוונצ'ר, מג'יק אייטם. אוקיי, קלף של ספיירו, נחמד מאוד. סאנברן, הוא הסקיילנדר היחיד שלא קיבל סיריז 2 אי פעם. היא מסוואפ פורס, זה אני יודע בוודאות, יש לי את הדמות שלה. ספיירוס אדוונצ'רס, ספיירוס אדוונצ'רס, בלי להסתכל אפילו, ספיירוס אדוונצ'רס, ספיירוס אדוונצ'רס. אוקיי, סוואפ פורס. אוקיי, גם ספיירוס אדוונצ'רס, סוואפ פורס, ספיירוס אדוונצ'רס, ספיירוס אדוונצ'רס, כן, ספיירוס אדוונצ'רס, מג'יק אייטם, מג'יק אייטם, באונסר, ג'יינטס, ספיירוס אדוונצ'רס, אני חושב, כן. אוקיי, יש פה כמה קלפים הפוכים, ניקח אותם. טוב, סוואפ פורס, ספיירוס אדוונצ'רס, זה די מגניב לראות את הערימה של הספיירוס אדוונצ'רס מתמלאת ככה.
זה אומר שיהיו לי את כל הקלפים בקרוב מאוד. אין לי כל כך מה לעשות איתם חוץ מלשים בדיספליי, אבל שיהיה. ספיירוס אדוונצ'רס. ספיירוס אדוונצ'רס. זה בירוק. מג'יק איתם. ספיירוס אדוונצ'רס. וולווינד, נראה לי ספיירוס אדוונצ'רס גם. שרומבום, ג'יינטס, ג'יינטס, ספרוקט, ג'יינטס, תאמבק, ג'יינטס, סטלת' אלף, עוד סטלת' אלף, אני חושב שזה ג'יינטס, פריזם ברייק, פריזם ברייק, נראה לי ג'יינטס, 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 לייטנינג רוד, ג'יינטס, דריל סארג'נט, ג'יינטס, לייטקור, לייטקור זה כבר בוודאות ג'יינטס ומעלה, אני אשים את הלייטקורס בצד, ג'יינטס, קרילה דרילה, סוואפ פורס, אירופטור, מוזר שלא רשום להם פה את הסאבנאים שלהם. ג'יינטס, עוד לייטקור, מג'יק אייטם, ג'יינטס, כן ג'יינטס, ג'יינטס, נראה לי פרייט ריידר הוא הסיריז, הוא הג'יינטס קור היחיד שלא קיבל ריליס נוסף. פופ פיז הוא מג'יינטס, זה אני יודע בוודאות. ג'יינטס פיסט באמפ הוא מ... או וואו, מטראפטים, יפה. סוואפ פורס, סוואפ פורס, מג'יק איתם, זה נראה לי הפריזם ברייק המקורי, זה ספיירוס אדוונצ'רס, זאפ, סלמבם, ווים של... גם המקורי, ומג'יק איתם. אוקיי, אז... כמו שאמרתי, יש לנו מלא קלפים פה מספיירוס אדוונצ'רס, שזה די טוב, כי לא נראה לי שאנשים עדיין שומרים על הקלפים האלה של ספיירוס אדוונצ'רס ספציפית. יש פה רק קלף אחד מטראפטים. כנראה הוציא את כל הקלפים האלה מהסליבס שלהם, רק בשביל קונסיסטנסי, גם שיהיה לי יותר קל לאחסן אותם. ויש פה שני קלפים בודדים של לייטקור. וכמובן שיש לי גם את הקלפים שלי שבינתיים נמצאים רחוק מפה. עכשיו יש את המדבקות. המדבקות זה הולך להיות חלק פחות מעניין לדעתי, כי אם לא ידעתם, המדבקות בעיקרון משתמשים בהם כדי למרקר את הדמות מה... איך קוראים לזה? את הדמות מה... מהפוסטר. הפוסטרים בעצם סוג של צ'קליסט כאלה. יש פה כל מיני קודים ושטויות כאלה. אני מניח לעצמי שהקודים האלה כבר לא רלוונטיים יותר, אבל זה די נחמד, אני מניח. ועד כמה שאני יודע, הקודים האלה, כאילו הקלפים הקטנים האלה, מופיעים רק, הופיעו רק בספיירוס אדוונצ'רס במקורי, ולא החזירו אותם לג'יינטס. אז כן, אני מזהה פה די הרבה דברים, מלא מהאקספנשנס, שדרך אגב, לא זוכר אם ציינתי או לא, הזמנתי, וברגע שהאקספנשנס יגיעו, כמובן שאני אעשה להם גם סרטון, מצאתי מוכר שהיה לו במקרה את כל האקספנשנס, פלוס כל האקססוריז של האקספנשנס, קלפים של האקספנשנס, לא כל הקלפים, אבל אני מניח שמה שיהיה חסר לי אני פשוט יכול להשלים מהאוסף הקטן הזה שיש לי פה, ואז אפשר להגיד שיש לי את האקספנשנס במלואם, כולל כל מה שהם היו אומרים להגיד איתם חוץ מהחבילה המקורית, האריזה. אוקיי, זה בעקרון כל הקודים שמגיעים עם כל פיגר של ספיירוס אדוונצ'רס. ועכשיו יש פה ג'יינטס, סוואפ פורס, ג'יינטס, סוואפ פורס, ג'יינטס,
ג'יינטס. המדבקות הם, כמו שאמרתי, החלק הפחות מעניין. היה פה דאבל של, אוקיי, סטלת אלף מג'יינטס ו... סוואפ פורס. ג'יינטס, ג'יינטס, מלא ג'יינטס. טראפטים. איכשהו הוא הטראפטים קרקטר היחיד שהגיע גם עם הקלף וגם עם המדבקה, כי הוא הטראפטים קרקטר היחיד, הלייטקור היחיד יותר נכון, שקיבלתי עם מהמוכר הזה. אוקיי, סופר צ'ארג'רס, סוואפ פורס, סוואפ פורס וסוואפ פורס. זה נגיד מצב די טוב, כי אני חושב שלא קיבלתי את המדבקות של הסוואפ פורס. עם הבנדל המקורי שלי, מיד אבדוק. אלה המדבקות של ספיירוס אדוונצ'רס, מדבקות די מגניבות, זה מה שכבר היה לי. מסוואפ פורס היחיד שיש לי זה רק, איך קוראים לו? בום ג'ט, ואז פה יש לי מלא מלא מדבקות מסופר צ'ארג'רס, וממש רק המדבקות הבסיסיות של התגיות שם מ-Imaginators. יש פה עוד כמה דברים. נכון, פה שמרתי את כל שאר המדבקות. אוקיי, יש לי כאן את המדבקות של הסטארטר פאק מטראפטים. סוואפ פורס, מהסוואפ פורס סטארטר פאק. דארק אדישן דרך אגב. אז ככה יוצא ש... רגע. למה הם... המדבקות האלה ככה ואלה... טוב, שיהיה. ג'יינטס, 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 כל השאר זה ג'יינטס אני חושב. כן, כל השאר זה ג'יינטס. ואחרונים פה, יש לי שניים מהקודים של דרובוט ודאבל טראבל, שהם הספיירוס אדוונצ'ר קרקטר, זה היחידים שקיבלתי חדשים לגמרי בקופסה, שקניתי יותר נכון. ואני מניח שזה הכל מבחינת הדברים שקיבלתי עם הסט הזה. כמובן כולל המדבקות שעכשיו אני שמתי ממה שכבר היה לי, רק כדי להראות את ההשוואה בין המדבקות האלה שקיבלתי עכשיו לאלה שכבר היו לי. טוב, עכשיו באמת אני מסיים את הסרטון, מקווה שנהנתם לצפות את הנקודה הזאת, למרות שזה מרגיש שזה היה קצת מיותר להוסיף את זה, אבל כמו תמיד נתראה בסרטון הבא.